Is it legal for people in Israel to make movies without permits? Is it? We're living in a town where people have been murdered, okay? Murdered, okay? With blood all over the sidewalk. And, okay, you're typically right. Left-wing people are anti-Israel, anti-settler, and that bothers me. את הרעיונות בסרטים שלי אני מצלמת עם מצלמה ללא צלם. במקרה הזה, 3. זה אומר להקים קולים את הסט הזה לבדי, לסחוב ציוד כבד, להעמיד חצובות, לכוון מצלמות וסאונד, וכל זה בחודש יוני, כשבתקוע יש משהו כמו 40 מעלות בצל. אז אם בכל יום הייתי קצת שחוקה וחסרת סבלנות מעצם העבודה הקשה, העובדה שביום הזה חבורת ילדים החליטה להתנחל לי על הסט, לא ממש עזרה למצב רוח שלי. מאידך, המשפט שהם אמרו הוא מבחינתי אחד החשובים בסרט, ומראה משהו לגדול שם מעבר לקו הירוק, והלך נבנות תפיסות. זה לא יפה, אנחנו לא מתנחלים. בואו מפה. ערבים מתנחלים לנו עליו. מתניה, תשחרר אותי מהאירוע הזה. דקה, לנשום עמוק, איריס. יואו, איזה קצצת. אני מתחילה לחטוף חום. שנייה, לנשום עמוק. אז למה את הולכת? מתניה, הדמות הראשית בסרט, הוא האיש שעזר לי מרגע שהחלטתי לצלם את הסרט בתקוע. נפגשנו בערך פעם וחצי לפני שעברתי ליישוב, אבל מרגע שהתחלתי לצלם, הוא נהג לבקר אותי כל יום על הסט כדי לראות מה שלומי, ועל הדרך קיימנו לא מעט שיחות חולין מצולמות. חלקן נכנסו לסרט. אני אוהבת את זה שהיחסים שלנו נבנים במהלך הסרט מול המצלמות, ולאט לאט יש יותר אינטימיות בשיחות בינינו, כמו שרואים בשיחה הזו, בה אנחנו מרשים לעצמנו לריב כמו שני חברים טובים. את מאומרת פה הרבה על הסרט. בסדר, אתה שואלתי שאלות. או לא תשאל, אני לא אתמומר. אני אגיד שהכל טוב וחייך. היה חשוב לי להכניס לסרט את עצמי כמו שאני, בלי לחתוך החוצה גם קטעים בהם אני חסרת סבלנות או על הקצה. מעבר לזה שאני מאמינה גדולה בהומור עצמי, אני מנסה בדוקו שלי להראות שיחות כמה שיותר טבעיות ופחות רעיונות מלוטשים. בגלל שאני מצלמת פה בשטח שהוא ציבורי, אין לדעת מי יעבור ומה הולך לקרות, ואין לי ממש שליטה על זה, וזה מה שאני מאוד אוהבת כי זה מספק רגעים אותנטיים. כמו המקרה של החייל הנחמד עם הרסטות. צחיק קצת חייל עם רסטות. זה לא... כאילו, שנתי בנתי, אני רווה. כן, אני יודע, רע לך עם דברים כאלה. לי? לא, אני יודע, צועק עם רסטות וזה. הייתי מעדיפה שלא היו צריכים להיות פה חיילים. נכון, בסדר. אתם באים לפה בשביל לשמור עליכם, זה כאילו... כרגע גם עלייך. אני לא אשנה את הכמות חיילים שמגיעה לפה. העורך שלי ואני תמיד אומרים שלא יכולנו לתסרט את הסצנה הזו טוב יותר ממה שקרה באותו היום. ילדים שהפריעו, חייל עם רסטות, ולסיכום, כשאני אומרת את המילה אפרטייד, כאילו היה ברקע במאי שאמר, חבר'ה, תכניסו עכשיו את הג'יפ הצבאי. אני תמיד צוחקת כשאני רואה את הסצנה הזו. זה מה שנקרא אפרטייד, מי שנמצא ב... זה לא נכון, זה הפוך. זאת אומרת, מה זה הפוך? זה עובד לשתי הכיוונים. לדוגמה, לי, על פי חוק, אסור לנסוע לבית של מוחמד. ולהם אסור לבוא אליך. רגעים לא מתוכננים שכאלה הם מובילים לשיחות לא מתוכננות, וזה הכיף מבחינתי. אני אוהבת את זה שרואים עליי בקטע הזה בדיוק כמה קשה לי כבר בהתנחלות, וכמה אני כבר מתה לשוב הביתה לחברים שלי בתל אביב. צריך להיות עם אינטליגנציה מינימלית כדי להסתכל על הסיטואציות ולהגיד, בואנה, זה פשוט לא נראה טוב, זה לא טוב, זה לא צריך להיות. אתה אף לא מביא לי משהו מפריע. הרבה דברים מפריעים לי. כמו? המון. Name one. הדבר הראשון שמפריע לי זה שאם אני לא אמור להיות תוך 3 דקות לא. לא, אנחנו נדבר. לא, יש הרבה דברים. אז על זה אני רוצה לדבר איתך. בסדר. על מה כן מפריע לך? כי אתה כל הזמן, שוב, פרסומת לחיים הטובים. זה לא נכון.